אני נעמי גולדמן, אני הומאופתית. אני למדתי כבר לפני 20 שנה הומאופתיה. חלק מהמורים שלי מלמדים כאן. היה לי טנגו עם המקצוע. עזבתי, חזרתי, כל פעם שנולד ילד. אז הבנתי שאחת הסיבות שלא הצלחתי להתרומם מבחינה מקצועית הייתה שהיה חסר לי משהו ביסודות של הלימוד, שפה קיבלתי אותם. מה גם שכל השיעורים מוקלטים, אז תמיד אפשר לצפות אחר כך אם פספסתי או אם אני רוצה לחזור לחומר. יש פה אנשים מדהימים, מגוון ממש מיוחד, בכל מיני גילאים ואנשים מכל מיני רקעים. אני אוהבת את זה. אני מסתכלת מהצד בתור מישהי שכבר למדה, ואני מסתכלת עליהם בהתפעלות ובהערצה, איזה ביטחון יש להם אחרי שנה אחת של לימודים, שלא לדבר 2 ו3. אני פשוט מעריצה אותם. הסטודנטים פה זה משהו מדהים. אני מרגישה שהלימודים פה בעצם נתנו לי ביטחון גדול יותר מזה שהיה לי לפני שחזרתי ללמוד. ביטחון במקצוע, ביטחון ביכולות שלי. מה גם שיש פה צוות שתמיד, תמיד, תמיד הוא בשבילי. אם אני צריכה להתייעץ, אם אני צריכה לשאול, אז תמיד יש לי למי לפנות, וזו הרגשה נורא טובה שיש לי גב. הרבה אנשים מתלבטים אם לבוא ולקפוץ למים וללמוד עכשיו 4 שנים מהחיים שלהם, והשנה הזו בעצם מאפשרת להם להכיר את המקצוע ולראות אם הלב שלהם מהדהד בתדר הזה, ואם הם רוצים להמשיך, וגם אם לא, הם יוצאים מהשנה הזאת עם כלי לחיים.